אני כאן כי אין לי ארץ אחרת. אני כאן כי כאן הוא ביתי. אני יו"ר שדולת הנשים, יש לי ותק של 30 שנה של פעילות בשוק ההון הישראלי. אני אשת איש שחזר לעשות דוקטורט באוניברסיטת בר אילן, מכל האוניברסיטאות בארץ, שעדיין עושה שירות מילואים פעיל בגיל 59. אנחנו הורים לשלושה ילדים, שניים בתהליך כניסה למעגל העבודה, תקופה לא פשוטה, והשלישי חייל בגולני. כאן הוא ביתנו. אני כאן כדי להגיד שאין הסכם בלי הסכמה. כשאין הסכמה, יש השתלטות עוינת, ויש השלכות של השתלטות עוינת. בגין, זיכרונו לברכה, אמר, יש קשיים בשלום. יש. יש מכאובים בשלום. יש. יש קורבנות למען השלום. יש. כולם עדיפים מקורבנות המלחמה. אבל אנחנו כאן בשביל לדבר על כלכלה. ואם רוצים לבחון את ההשפעה הכלכלית של הסיפוח, אפשר לדבר על זה, לבחון את זה בהיבט של עלות תועלת. עלות הסיפוח עשויה להסתכם במיליארדים בודדים ועלולה להגיע לעשרות מיליארדים רבים. תלוי בהיקף הסיפוח ובתגובת העולם. התועלת הכלכלית בסיפוח היא אפס. אין תועלת כלכלית במהלך. יש שיגידו, בצדק רב, שלא כל מהלך מדיני או פוליטי צריך להניב תועלת כלכלית. כולם אבל יסכימו שבמקרה כזה, בו אין תועלת כלכלית, העיתוי של המהלך תלוי בסיבולת או בכושר הנסיעה של המשק. כשהמצב הכלכלי מצוין, המשק יכול לספוג תהליכים, מהלכים, שיש להם עלות ואין להם תועלת כלכלית. כיום, בעיצומו של עידן הקורונה, כשהגירעון במשק, גם בלי אירוע נוסף, עשוי לטפס ל-12% ומרבית העסקים בקשיים, העיתוי הוא אומלל. השקעות כושלות, בוודאי בתקופה של קושי, מסיטות תקציבים מההשקעות הנדרשות ובכך עושות נזק כפול. גם נכנסים לגירעון וגם לא משקיעים, לא מפנים תקציבים למהלכים שעשויים לקדם את המשק. הכלכלה, היכולת של המובטלים לחזור לעבוד, של כולנו לחזור לצרוך, של עסקים לחזור להשקיע, כל זה לא יקרה ואין לזה תקציב. יש עלות לשמור מסעדה והצוות של הצפים עד שהציבור יחזור להרגליו. ברור לכל בר דעת שהעלות הזו זניחה ביחס לעלות של מסעדה שתפשוט רגל. המסעדן והצוות מובטלים, בעל הנכס אינו מקבל שכירות, הספקים איבדו לקוח, הבנקים מחקו חובות. אם המשאבים שצריכים לתמוך בעסקים קטנים ובינוניים יתמכו בסיפוח, אזי יקרו שני דברים במקביל. מיליארדים רבים לא יהיו פנויים להשקעות הנדרשות היום בכדי למנוע קשיים גדולים יותר מחר. אותם מיליארדים שיממנו את הסיפוח יוסיפו מהומות מבית ומגבלות נוספות על הסחר מחו"ל, ובכך עשויים להכניס גם את העסקים שהצליחו לצוף לסחרור מחודש. הכלל הבסיסי שנכון היום, כפי שהוא היה נכון לפני 2000 שנים, הוא שבכל מהלך, בוודאי מהלך שיש לו השלכות כלכליות, נדרש ניהול סיכונים. מה פוטנציאל התשואה והרווח אם המהלך יצליח אל מול הסיכון הגלום בכישלון? במהלך של סיפוח עכשיו אולי יש תשואה לאדם אחד, אבל הסיפוח, הסיכון שבסיפוח ישפיע על מיליונים. מה הסיכוי שהניתוח יצליח והחולה לא ימות? מה הסיכוי שנאמר שהעולם ישתוק והמהלך יעבור בלי תגובה, בלי חרם, בלי זעזוע נוסף של הכלכלה, בלי מהומות והרוגים? הסיכון ברור, מהומות, הרוגים, מיתון כלכלי מתמשך. והסיכוי, מה התשואה שלנו כמדינה, של האזרחים שחיים בה, התרומה לשיפור כלשהו בהווה או בעתיד כתוצאה מסיפוח עכשיו? התשובה היא שיש אדם אחד שירוויח, אדם אחד שיראה תועלת, ומולו מיליונים שלוקחים את הסיכון. איזה פירות יניבו המיליארדים שיעלה הסיפוח? בימים כתיקונם הפירות יהיו, הדבר יוביל להעלאת המיסוי או לשינוי בהקצאות, הפחתה בתקציב החינוך, הפחתה בתקציב הבריאות וכן הלאה. בימי קורונה חשוב להתייחס לפירות שלא יבשילו. בהיעדר תמיכה מספקת בעסקים שקורסים, במובטלים,
ביצואנים, ביבואנים, שהעולם יעדיף לא לעבוד איתם. אלה הפירות שלא יבשילו. אז לא מחפשים צרות, לא מספחים צרות, כי כאן הוא ביתנו. תודה.